שלום לכם, אני נחמה דואק ואתם צופים בתוכנית חיידק פוליטי. האורח שלי חורש את ישראל ונפגש עם קהלים שונים בחברה הישראלית. ולא רק בארץ, אלא גם בעולם, שם הוא שם לו למטרה להילחם נגד ה-BDS. למרות שבעצם אין לו שום תפקיד רשמי בממשלה. הוא מבטל את הדיבורים על הקמת גוש מרכז, הוא מאמין כי בבחירות הבאות ינצח את בנימין נתניהו ויבחר לראש הממשלה. שלום לחבר הכנסת וליושב ראש מפלגת יש עתיד, יאיר לפיד. שלום לך. אני שמחה שאתה באולפן אצלנו. ימים סוערים, סוערים במיוחד, כשאני רוצה להתחיל איתך עם הנושאים הכי אקטואליים שנמצאים על סדר היום, זה פרשת הצוללות. שישה בכירים, שכרגע אנחנו לא יכולים לומר את שמם, נעצרו. כן, תראי, זו פרשת השחיתות הביטחונית הגדולה בתולדות המדינה. זה ביטחון ישראל. זה לא, אני לא רוצה להגיד שחיתות רגילה, כי אין דבר כזה שחיתות רגילה. עזבי עכשיו מה שאנחנו לא יודעים. יש הרבה סמוי מן העין ועוד התפרסמו דברים, יש דברים שאני מכיר היטב מהתקופה שהייתי בממשלה. תקחי את מה שאנחנו יודעים. מה זאת אומרת, היית בממשלה? היית שר אוצר כשהעסקה הזאת אושרה? הייתי שר אוצר כשחלקים מהעסקה, בעיקר נושא הספינות אושרו. הספינות לשמירת מאגרי הגז. תקחי מה שאנחנו יודעים. זה לא, אף אחד לא מכחיש את זה. כסף של מערכת הביטחון, של החיילים שלנו, יצא מתחום מדינת ישראל, נסע לגרמניה. נכנס לחשבון בנק בגרמניה, נכנס לחשבון בנק בקפריסין, נסע סיבוב בעולם, חזר ונכנס לכיס של האנשים הכי קרובים לראש הממשלה. זה ברוב המדינות בעולם, הממשלה לא נשארת 5 דקות אחרי שמתפרסם כזה דבר. חרקירי ביפן. פה, בוודאי. פה זה הכל עובר, כאילו כבר הכל מותר, הכל בקבוקים והכל, זה הכל אותו דבר. שמפניות. זה לא שמפניה, זה לא מעונות, זה לא החזרת בקבוקים. זה פרשת שחיתות ביטחונית. זה כקודש הקודשים של ביטחון מדינת ישראל, אסור לתת לדבר הזה לעבור בשקט. אוקיי, אבל אומר היועץ המשפטי של משרד הביטחון, נתניהו לא היה בלופ. אומרים אנשיו, נתניהו אומר, אני לא יודע מזה, אני לא ידעתי. כמו שהוא אומר שהוא לא ידע שאשתו שתתה שמפניה ורודה. הוא לא יודע. תראי, זה מעניין, כי זה באמת הטיעון הכי פחות גרוע והוא נורא והיום. מה זאת אומרת לא ידעת? אתה לא יודע שאנשים הכי קרובים אליך. חלק מהאנשים שנחקרים שם, הם ישבו איתנו במסע מתן קואליציוני, הם אמרו, רק עלינו הוא סומך. אנשים הכי קרובים עליך, מנהלים עסקים עם כל העולם בשם ביטחון ישראל, גוזרים קופונים על ביטחון ישראל, ואתה לא יודע, אז אתה לא יודע מה נעשה סביבך. מי שלא יודע מה נעשה סביבו לא יכול לנהל מדינה. אבל מעבר לזה, אמרת כשהיית שר אוצר, אתם טיפלתם בעסקה הזאת. אתה גם יושב בוועדת חוץ וביטחון, בוועדות המשנה הכי יסודיות שיש, וזה עולה לדיון גם שם. מה למדת? מעבר למה שידעת עד עכשיו. תראי, אני אתאר דוגמה. אני נוסע לגרמניה, מבקש ממני ראש המל"ל לסגור את ההנחה מול הגרמנים. אני יושב בחדר, אני שר האוצר הישראלי, מולי יושב שר האוצר הגרמני, הצוות שלו, הצוות שלי, אנחנו מנהלים מסע ומתן, סוגרים סכום או אחוזים של הנחה, והם יודעים שמקורבי ראש הממשלה מייצגים אותם, ואני לא יודע את זה, והצוות שלי לא יודע. ואף אחד לא אומר לך. אף אחד לא אומר מילה. איזה מין... שום גילוי נאות. שום דבר. השאלה, ואז אחרי זה, התשובה, אנחנו לא ידענו כלום, איך יכולתם לא לדעת? זה חמור, זה ביטחון ישראל, זה הולך למקומות הגרועים ביותר, ובסוף זה כסף של החיילים שלנו. וזה יגיע לראש הממשלה? אז זה החוקרים יגידו. זה החוקרים יגידו. אני לא יודע להגיד לך אם זה יגיע לראש הממשלה, אבל אני אומר, זה שהוא לא ידע... אתה אומר, לא הגיוני שהוא לא ידע. זה שהוא... אם הגרסה שלו, אם מקבלים את הגרסה שלו שהוא לא ידע, גם זה חמור מעין כמותו. כי לא יכול להיות שראש הממשלה... הוא צריך לדעת. הוא היה צריך לדעת. הוא יושב שם וכל סביבתו עושה עסקים על חשבון אזרחי מדינת ישראל וחשבון ביטחון ישראל, והוא לא יודע מכלום, אז את מה הוא מנהל? והנה עכשיו רוצים לאשר את החלק השלישי של העסקה הזאת. אולי היו יכולים, יכלו להתאפק ולחכות עד שהחקירה הזאת... הגרמנים, במקום שאנחנו נעשה את זה, הגרמנים הכניסו סעיף שאומר, אם יתברר שהיה איזה שחיתות, נצא בוטל העסקה. כן, ובאמת, אפרופו חקירות, ראש הממשלה, יש סביבו, אני קוראת לזה כל הזמן, מסה קריטית של חקירות. באמת, במדינה מתוקנת, יכול להיות שראש הממשלה היה אומר, טוב, סליחה, אני הולך הביתה. למה זה לא קורה אצלנו? למה אנחנו לא מאמצים אמות מידה הגיוניות של שלטון? כי מראש זה לא כך. תראי, אני שמתי בממשלה הנוכחית, בכנסת הנוכחית, לא בפעם הראשונה, את חוק הקלון. חוק פשוט, לא מסובך. אדם שהורשע בעבירה שיש עימה קלון, לא יכול להיות ראש ממשלה, שר, חבר כנסת או ראש עיר במדינת ישראל. הממשלה כמובן זרקה אותנו מכל המדרגות והפילה את החוק. למה? כי בממשלה הזאת יושבים שני שרים שהורשעו בעבירה שיש עימה קלון, וראש הממשלה אומר, אולי גם אני הורשע פעם בעבירה שיש עימה קלון. כל הסטנדרט, אנחנו אומרים היום, הם אומרים רק שבית המשפט יחליט. כאילו אין סטנדרטים מוסריים, כאילו החברה הישראלית כבר אין לה שום עקרונות משל עצמה, כאילו אין פה דיון על ערכים, יש פה רק דבר אחד. אם השופט הרשיע, הרשיע, אם השופט לא הרשיע.
ירשיע, לא ירשיע. יש גם איזה תהליך שאתה מדבר עליו לא מעט, שבעצם המערכת כולה, המערכת הציבורית, עוברת, אם אתה לא רוצה להשתמש במושג שהשתמש חבר הכנסת הרצוג, יצחק הרצוג, שמה שהמערכת הפוליטית עוברת תהליך של פשיזציה, אתה אומר, לא פחות גרוע היא עוברת תהליך אחר. של השחתה. תראי, מדינת ישראל, זה, את יודעת מה זה, הברקה של נתניהו, נתניהו הוא קופירייטר עצום, והוא פעם אמר, נכניס את הברקה שנקראת ארץ נהדרת, והיא אכן ארץ נהדרת, יש פה כלכלה מרתקת, יש פה צבא מצוין, יש פה בעיקר בני אדם נהדרים, ומעל כל זה יושבת מערכת פוליטית, מושחתת, נסחתת, סחטנית, מקולקלת עד היסוד. אבל אתה חלק מהמערכת הפוליטית. לא, אני לא חלק מהמערכת הפוליטית, אני לא חלק מהבעיה, אני הפתרון, איך זה נגמר. מפני שהם אמרו, אנחנו לא רוצים לתקן. אבל אני רוצה רגע לחדד את העניין הזה. נעזוב את המערכת הפוליטית בצד. השאלה אם אותה מערכת פוליטית, אי אפשר להשאיר אותה לגמרי בצד, מנסה גם להכיל את אמות המידה הקלוקלות שלה, גם על המערכת הציבורית. איזו שאלה? על השירות הציבורי, על המגזר הציבורי. אני אתן לך דוגמה מהיומיים האלה. אוקיי. אוקיי, היום בבוקר, כמו שאמרת, מתברר לנו שנעצרים מהאנשים הכי קרובים לראש הממשלה. נכון. אתמול, בתזמון לא מקרי, לא מקרי. יש מקימים ועדת שרים שהולכת לדון בשאלה אם יכפיפו את תקציב המשטרה לדרג הפוליטי. עכשיו, שאפילו היועץ המשפטי מתנגד לזה. עכשיו, מה את חושבת, שדוד אמסלם עושה את זה על דעת עצמו, שגלעד ארדן עושה את זה על דעת עצמו, בזמן שראש הממשלה נחקר, ברור שלו. הנחקרים מאיימים על החוקרים, מנסים להכפיף את המשטרה, אומרים לו, המפכ"ל, תקשיב, אתה תמשיך לעשות לנו בעיות, אנחנו ניקח לך את הכסף. זו השחתה. ככה נראית מערכת שעוברת השחתה. אתה רואה עוד סממנים להשחתה בשירות הציבורי חוץ מהדבר? הדבר הזה, כלומר, מערכת המשפט שמאוימת מאוד, אותי למשל כאזרחית מאוד מאוד מדאיגה העובדה שמנסים לאיים על בית המשפט העליון, שמכל מקום מנסים לאגף אותם. הם עושים משהו הרבה יותר גרוע. הם משתמשים במערכת המשפטית ואז הם מגדפים אותה. מה הם עושים? הם למשל, אני אתן לך דוגמה, לי יש הצעת חוק יחד עם השר ישראל כץ, שאומרת שמאפשרת גירוש של משפחות מחבלים שמעורבות בטרור. לא סתם, מי שמעורב בטרור. יום אחד מוציא ראש הממשלה מכתב ליועץ המשפטי לממשלה שהוא דורש שיאפשרו לו לגרש. Okay. עכשיו אני אומר, רגע, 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 אתה יודע, כי אני הייתי איתך ביחד בדיון. בעיה דיון, שבו הוא אמר לו, תשמעו, חבר'ה, החוק לא מאפשר את זה. אתם רוצים, תשנו את החוק. אתה ראש הממשלה, אתה לא מרוצה מהחוק, תשנה את החוק. לא, במקום זה הוא שולח מכתב. למה? כי הוא יודע שבגץ לא יאשר. ואז בגץ לא יאשר, ואז הוא יגיד, אתם רואים? בגץ השם. זה בגץ. בגץ השם. לא בגץ השם. אתה לא עושה את העבודה שלך. אז אתה אומר, מצד אחד אומרים שבגץ יוציא לנו את הרמונים מן האש. מצד שני, הם מנסים להחליש אותו. בלי לדעת, או אם לדעת, נחמה, עכשיו מילה במילה, אמרת מה שאמרה בזמנו בדיון על מתווה הכותל. נשיאת בית המשפט העליון מרים נאור, אומרת שוב באים אלינו שנוציא את ההרמונים מן האש. כן, הם לא רוצים לנהל, הם לא רוצים לעבוד, אז הם זורקים את זה לבגץ, הם יודעים שבגץ לא יאשר להם, ואז הם ילכו ויבכו לציבור שלהם שלא נותנים להם לנהל. אתם רוצים לנהל, תנהלו, אתם רוצים לחוקק, תחוקקו, אתם לא רוצים לחוקק, אל תאשימו את בית המשפט העליון. אתם רוצים מדינה בלי בית משפט עליון, תסתכלו לסוריה, אין שם. תסתכלו סביבנו למזרח התיכון, יש מספיק מדינות שבהן אין שלטון חוק חזק, אני לא רוצה לחיות באחת מהן. אבל בזמנו אמר רבין, בלי בגץ ובלי בצלם. למה רבין? בסדר, בזמנו אמר בגין שתפקידנו להגן על בית המשפט העליון. אמר יש שופטים בירושלים. שופטים בירושלים וחשב שצריך להגן על בית המשפט העליון, וחשב שלאופוזיציה יש זכויות, ובגין חשב רחמנא ליצלן שאפילו לאזרחי הערביים של מדינת ישראל יש זכויות וצריך להגן עליהם, לא וזה המבחן באוטובוסים. שלנו. ואני אגיד לך משהו, ביום שאנחנו נקבל על עצמנו את הסטנדרטים המוסריים של אויבינו, זה יהיה סופה של המדינה. אנחנו, יש לנו סטנדרט מוסרי אחר. האמת היא, כמה מדיגה אותך העובדה שבגלל כל מה שתיארת, אוקיי? הפגיעה בדמוקרטיה, הפגיעה בבית המשפט העליון, ההשתלטות של ההשחתה על המערכות ציבוריות שלמות, כולל פרשת הצוללות, זה רק סממן, אנחנו ראינו את זה גם בחקירות אחרות, גם של ראש הממשלה וגם של אישים אחרים. כמה זה פוגע בציבור הצעיר, שבסוף אומר, בוא נלך מפה, בסוף, למה לנו להישאר? אין דירה, אין עבודה. את מכירה את המשפט שאנשים צעירים אומרים כל הזמן, אי אפשר להתקדם בלי קשרים במדינה הזאת? כן, אבל זה גם היה כשאנחנו היינו צעירים. לא, אבל היום זה יותר מפעם. כי יש חוזה. בסוף יש חוזה. הוא לא חוזה מסובך. הוא חוזה פשוט. החוזה אומר ככה. אנחנו נעבוד, נשלם מיסים, נשרת במילואים, נלך לצבא, נגיד לילדים שלנו ללכת לצבא, ונציית לחוקים. חשוב מאוד. המדינה מצידה תנהג בכספנו ביראת כבוד.
החוקים שהיא עצמה מחוקקת תכבד אותם, ותשמור על הביטחון מכל משמר. וכשאנשים מרגישים שהחוזה הבסיסי הזה הופר על ידי המערכת הפוליטית, אז הופר. אם אין חוזה, אין חוזה. עכשיו גם אני לא חיים. המדינה לא מקיים את החוזה, למה שאני אקיים את החוזה? את זה צריך לעצור. אבל אני לא רוצה שאני ואת נשקע פה יחד במראה שחורה נחם. זה קל. אני אופטימי. שפעם אחת יוחלף השלטון על הרקע הזה ויגידו, תשמעו, אנחנו פשוט לא מוכנים לבחור אנשים שתורמים לתהליך ההשחתה, אלא אנחנו נבחר אנשים נקיים וישרים שינקו את המערכת הפוליטית. המערכת תתנקה. כן, אבל יגידו לך גם כאלה שבעצם למרות כל הדיבור הגבוהה גבוהה, ואתה מדבר כידוע, אנחנו יודעים שאתה לדבר יודע נהדר, אתה לא מוכן. זה, אגב, רגע, אי אפשר לדבר נהדר אם אין אמת מאחורי זה. לדבר נהדר נכון, זה לא עומד נכון, בפני נכון, עצמו, אתה צריך שתהיה אמת יסודית מאחורי זה. אף אחד לא לוקח ממך את מה שיש בך לך. אבל יחד עם זה, אתה לא מוכן לשתף פעולה עם אנשים אחרים שחושבים דומה לך, גם אם הם לא בדיוק אותו דבר, ולנסות באמת להקים איזשהו גוש. אני מוכן להקים מחר כמה גושים שאתה רוצה. אבל שאתה עומד בראשו. אני אומר, לא, השמאל הישראלי הוא השמאל הישראלי, הימין הוא ימין. אני לא אקים גוש עם הליכוד כי זה הימין, אני לא אקים גוש עם העבודה כי זה השמאל. אז מי נשאר? תראי, יש מפלגות מרכז, יש אנשי מרכז, יש במרכז, יש כל מיני זה. אנחנו נבחן את כל האפשרות לשיתוף פעולה. אם נניח בראש מפלגת עבודה עומד אבי גבאי, ייבחר ויעמוד אבי גבאי. מפלגת העבודה, אנחנו מדברים דקה לפני שיודעים את תוצאות הבחירות. קודם כל, אפשר להגיד עליה, כל פוליטיקה חדשה היא לא. זה המפלגה הכי עתיקה בתולדות המדינה. והיא מפלגת שמאל. אתה מסתכל על הדעות, אתה מסתכל על האנשים, אתה מסתכל על המפלגה של ההסתדרות, זו המפלגה שלא מוכנה לגנות את שוברים שתיקה ואת בצלם. זה מפלגת שמאל. לא, אני לא מבין למה מפלגת שמאל. לא, אני מבינה את הרטוריקה שלך. אתה רואה את מפלגת העבודה כיריב שלך, לא הליכוד. לא, הליכוד. לא, לקחת קולות, כדי להיות הגדולה. יש פה, כבר יותר, זה מוזר נורא, כי רק במדינת ישראל יכול להיות מצב שמישהו שנה וחצי, יש רק שני מתחרים על המגרש כבר יותר משנה וחצי, ועדיין שואלים על אפשרויות נוספות. הבחירות יהיו בין בנימין נתניהו לביני. ומי שינצח, ינצח. זהו. זה הבחירות. תסתכלי על המספרים. אין מספרים אחרים כבר יותר משנה וחצי. עכשיו, יש תמיד בעיה, כל אחד יש לו את הרצונות שלו ואת העולם המושלם שלו, אז אני אומר לאנשים, תבחרו. אתם רוצים להצביע על מפלגה שאתם מאמינים ב-100% בכל מה שהיא אומרת, ולהפסיד, או להצביע למפלגה שאתם מאמינים ב-70% מה שאומרת, אבל לנצח. אוקיי, ואתה מדבר על פוליטיקה, פוליטיקה אחרת, ועדיין אתה בתוך הבית שלך, אין דמוקרטיה. די, מה אין דמוקרטיה? למה, למה אתה אומר די? כי לא נוח לך לענות על זה? פריימרי זה דמוקרטיה? מה זה לא רואה די? פריימרי זה דמוקרטיה? הפריימרי זה... גם סוג של דמוקרטיה. הזכרת פה את אבי גבאי. אבי גבאי זכה ב-8,700 קולות. זה הדמוקרטיה, 8,700 קולות? אלה המתפקדים של מפלגת העבודה? פריימרי זה הדבר שהשחית את כל המערכת הפוליטית הישראלית. זה מפקדי ארגזים, זה קבלני קולות, זה כל האנשים האלה שקונים שלטון בכסף. ידי לא תהיה במעל הזה. אשת רוצה דמוקרטיה, יהיה יום בחירות, וביום הבחירות אנחנו נציג רשימה של אנשים הכי טובים בארץ, ואנחנו נגיד לאזרחים, תבחרו, בדמוקרטיה אתם בוחרים, אתם אוהבים את הרשימה הזאת, תצביעו בעדה, אתם לא אוהבים, אל תצביעו בעדה. זו דמוקרטיה, פריימרי זה לא דמוקרטיה, פריימרי זה השחתה. אז גם לפי החוקה שלכם, או המצע שלכם. ב-2021 יהיה דיון של 100 מייסדים, אם יעשו פריימרי זה לתפקיד שלי. אני אתמוך, אבל אני אציע להם שמי שלא ייבחר לעמוד ביש עתיד, ואני רוצה שיש עתיד תחיה 100 שנה אחריי. הוא יקים ועדה מסדרת. הוא יקים ועדה מסדרת, ויאפשרו לו לבחור צוות שאיתו הוא יכול לעבוד. תסתכלי על מפלגת העבודה. יש לך ספק שמי שלא יהיה שיזכה מחר, יום למחרת הם יתחילו כולם לחרסם לו בכבד ולעשות לו את המוות? אנחנו מכירים אותם. למה? כי הוא לא בחר אותם. מזה אתה ניצלת, אין ספק. כן, אבל לא. אתה יודע, גם בליכוד יש פריימריז, ולא וזה אוכלים. וזה לא נראה יותר לא, טוב. לא, ולא אוכלים לראש הממשלה את הכבד. תראה, אלף, יש להם איזה סוג של כבוד למנהיגות. נתניהו באמת, הוא באמת אופרטור פוליטי יותר מוכשר, אבל את יודעת מה, אני הייתי בלילה הזה, וגם את זוכרת אותו, שבו אורן חזן עמד ויליב ולעג לקרין אלהרר. אורן חזן הוא תוצר של פריימריז, וקרין אלהרר היא תוצר של הוועדה המסדרת. תבחרי את מי את מעדיפה. וואי, בזה אין לי דילמות כנראה. אוקיי, גם לי לא. מה שנקרא, you rest your case. אתה מוותר מראש וכו'. אוקיי, בסדר גמור. נמשיך על דברים... אגב, יש לך, אפרופו גבאי פרץ, כמו שאמרנו, אנחנו מדברים זמן קצר לפני שהתוצאות של ה... לא, שניהם אנשים מאוד ראויים, וטוב שהם בפוליטיקה, והכל בסדר. מי יהיה לך יותר קל לקחת ממנו קולות? שניהם, לא יודע אם זה יהיה קל או קשה, אבל שניהם זה לא רואה הרבה הבדל. הבעיה שזה לא הם, זה מפלגת העבודה. הבעיה שמפלגת העבודה, אני חושב שמפלגת העבודה לא לי להגיד. מפלגת העבודה צריכה להגיד מה היא מציעה לציבור הישראלי. אני לא מבין את זה, ואני בתוך המערכת. כן, את מבינה מה הם מציעים? כן, תקרא את המצע שלהם, הוא די ברור. אוקיי, אני החמצתי כנראה משהו. בעניין הזה, למעט העובדה שהם כרגע, פחות מתחנפים לחרדים.
אתה קצת יותר. סליחה? אמרתי כרגע. סליחה? אמרתי אני, כרגע. אני רוצה להבין משהו. אני, כי תראי, לא, כי אני סתם, אני קצת נמאס לי לא ממה שאת אומרת, מהטיעון הזה. אני בבגץ על השוויון בנטל, שאגב, מפלגת העבודה יצאה מהמליאה כשהצבענו עליו. אוקיי. אני הייתי זה שיצא נגד ביטולי הלימודי ליבה בחינוך החרדי. אנחנו ניהלנו את כל המאבקים, בכל התקופה. כן, מה, אבל אשתך התחילה, אתה יודע מה, אני אהיה דמגוגית לחלוטין, נו, לצורך העניין. כן. אבל אשתך לי התחילה להפריש חלה עם כל מיני חברות. את יודעת מה זה אני יודעת מה לא, זה הפרשת חלה. לא, את באמת יודעת בטח שאני יודעת. כי הפרשת חלה זה טקס פמיניסטי. אני לעומתך באה מבית דתי. נכון. אז אני יודעת. תראי, ואני okay. בביתי, אנחנו... ואתה הולך, פתאום הולך לכותל. אני... יש דברים כאלה, שאם מישהו אומר משהו, ואז, הרי אתה אף פעם לא מגיב על מה שקורה. כן, אני הייתי בכותל עם קבוצה של ניצולי שואה, מבית חם לניצולי השואה, על שם יוסף תומי לפיד בחיפה, שעשינו להם בר מצווה, כי בבר מצווה שלהם, הם היו במחנות. אני מדבר עם חרדים כל הזמן. אגב, אני אגיד לך משהו עוד יותר נורא מזה שהייתי בכותל. הייתי ביום כיפור האחרון, הייתי בבית כנסת, והייתי גם שם עם תלית וכיפה, אפשר צלם, כי זה יום כיפור, והתפללתי כל נדרי. לא שואל אף אחד איך אני אהיה יהודי בארץ ישראל. אני רוצה אני יכולה להעיד שעוד לפני שנהיית פוליטיקאי, היית עושה את תיקון ליל שבועות. תיקון ליל שבועות, ופרסמתי ספר, פרסמתי ספר על גיבורי התנ"ך, והתעסקתי כל חיי בחומרים האלה. בואו לא נתבלבל, אני לא אבא שלי. עדיין, תראי לי מפלגה אחת. מי שלא יודע, אבא שלך נהגו לומר עליו שהוא זולל חרדים לארוחת בוקר. כן, אז אני לא זולל אף אחד לארוחת בוקר. תראי לי מפלגה אחת. את מכירה היטב את החומר. תגידי לי מפלגה אחת שעשתה יותר בתחום הזה מאשר יש עתיד ב-5 שנים. במסגרת השינוי הזה, אתה עכשיו אוכל כשר? לא אוכל כשר, והפרשת חלה זה טקס פמיניסטי, לא טקס דתי, ואני בן אדם חילוני, ואני לא שומר שבת, ואם את רוצה להתכתב איתי בפייסבוק בשבת, את יכולה. זה אנשים ממציאים שטויות, ואז מאמינים לעצמם. תהיה ראש ממשלה, תהיה תחבורה ציבורית בשבת? למה לחכות? לא, אני שואלת אותך. בקדנציה הנוכחית יש עתיד הניחה חוק תחבורה ציבורית בשבת. אתה חתום עליו? בוודאי, בקדנציה הזוגיות של יש עתיד, שגם הוא מדבר על זה שיהיה פה אפשרות חוץ מחתונה ברבנות. אני אומר שוב, זה שמישהו המציא איזה אגדה לא מחייב אותי, העובדות פשוט הפוכות. אוקיי, אתה עדיין לא מת על החרדים. אני מאוד אוהב את החרדים. לא, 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 אני מתכוונת אנשים מצוינים, נו באמת. אתה עדיין חושב שהם לוקחים יותר ממה שהם נותנים. אני חושב שבמדינה מתוקנת, לכל האזרחים יש את אותם זכויות, ולכל האזרחים יש את אותם חובות. זהו. כל היתר זה משתמע של המשפט הזה. לא, אין ספק שהם צריכים להיות יותר חלק. מישהו אמר דבר נורא נכון, שעקב קצב הילודה שלהם, בתוך 20-30 שנה, הם יהיו הרוב במדינה, והם יצטרכו לנהל את המדינה הזאת. אז מישהו צריך ללמד אותם איך עושים את זה, בלי לקחת סתם. למה את הולכת רחוק? השנה, יותר מ-50% מכיתות א', מתלמידי כיתות א' במדינת ישראל, הם לא בחינוך הציוני. הם או בחינוך הערבי או בחינוך החרדי. כבר השנה יותר מ-50% לא שרים את ההמנון, לא מכירים את מגילת העצמאות, וגם חלק גדול מהם, שזה הכי מדהיג, לא מקבלים ארגז כלים כדי שהם יוכלו לפרנס את עצמם ואת ילדיהם העתידים. אוקיי. טעה ראש הממשלה שביטל את מתווה הכותל ואת... בוודאי שטעה. ואת העניין של הגיור. בוודאי שטעה. ומבחינתך גיור רפורמי, גיור קונסרבטיבי, גיור תקין? מבחינתי, אני רוצה להבין, יש לנו איזה עודף באנשים שרוצים להיות יהודים, רוצים להיות מחויבים למדינת ישראל, שמוכנים להסתובב בעולם ולהגן על ביטחוננו ולהציק לסנאטורים וחברי קונגרס כשמגיע הסכם סיוע או צריך להתנגד להסכם עם איראן? לקבל את כולם בזרועות פתוחות. מה הרעיון הזה שעכשיו נעליב את כל יהדות העולם? ואנחנו עושים את זה שוב ושוב ושוב ושוב. למה הוא עושה את זה? מפני שהם כבר לא רואים כלום. הם לא רואים כלום חוץ מהפוליטיקה הקטנה של עצמם. אין אחריות לאומית, אין מחויבות למדינה, אין מחויבות לעם היהודי. במקום להיות ראש הממשלה של העם היהודי, הוא הופך להיות ראש הממשלה של השרים שיושבים אצלו בממשלה. וכתוצאה מכך גם יש הדתה, יש את המילה הזאת, הדתה. זה מילה חדשה, זה טוב שיש מילים חדשות. כן, מילים חדשות, העברית ממשיכה להתפתח. טוב, יוסף. אוקיי, לרוב... חלק מההתחדשות היהודית. בהחלט, אבל הדתה, או שבעצם, למה שמישהו לא ידע לפתוח דף גמרא, שידע קידוש, שידע להניח עליו איך מניחים את סדר... יש פה שני דברים. אני רוצה להיות זהיר, כי הסתבכתי עם זה, כי כרגיל... הסתבכת, לא ידעתי. אני אספר. הייתי בכנס, לפני היה פאנל, בפאנל הזה דיברו, האם יש הדתה במערכת החינוך? דיברו על איזה תוכנית של מערכת החינוך שאני מכיר היטב. עליתי אחרי זה, עמית סגל אמר לי, יש הדתה? אמרתי, אני חושב שלא. בכנס של מקור ראשון. כן, אני חושב שלא. עכשיו, לא דיברתי על בכלל התופעה, דיברתי על תוכנית מורשת של משרד החינוך, שעשה אותה דוקטור
רן מרגולין, שאותו אני יודע מי זה, מאוניברסיטת תל אביב, חילוני בין חילונים, ולדעתי גם שמאלני בין שמאלנים. לא יודע, לא רוצה להדביק לו דעה פוליטית. בזה חרצת את דינו, כן. אוקיי. בכל אופן, התוכנית הזאת אין בה הדתה. שואלת אותי אם יש תופעות של הדתה, ודאי שיש תופעות של הדתה. צריך להיאבק בהם? בוודאי שצריך להיאבק בהם. אנחנו נגד זה, אנחנו נגד זה. אבל אנחנו לא צריכים לקדש את הבורות. זאת אומרת, העובדה ששני בניי למדו 12 שנה ולא ראו דף תלמוד. 12 שנה מערכת חינוך יהודית בארץ ישראל לא רואים דף תלמוד פעם אחת. שידעו איך זה נראה. אגב, אני גם לא, הם לא יחזרו בתשובה אם הם יפגשו את היהדות. לא, אני תמיד מצטטת את שולמית אלוני עליה השלום, שאמרה... שאתה מורה לתנך. שאסור, מורה לאזרחות, אסור להפקיר... את ארון הספרים היהודי ליהודית החרדית. בן גוריון, אבי ישראל החילונית, נסע לאנגליה בשנות ה-30, אמרו לו, מה המנדט שלכם על ארץ ישראל? הוא אמר, המנדט שלנו הוא התנך. התנך הוא המנדט שלנו על ארץ ישראל. ואם אתה לא, אם אין פה אלמנט יהודי, למה אנחנו לא בניו יורק? אנחנו פה, מפני שזו המדינה של היהודים, והיא מדינה יהודית, ואנחנו לא צריכים לפחד שאם נכיר חומרים יהודיים, מיד נחזור בתשובה או ילדינו נחזור בתשובה. לא נחזור בתשובה. אם התנך הוא המנדט שלנו, אז צודקים המתנחלים שהם רוצים כל חלקה בארץ ישראל, כולל שכם, כולל חברון, כולל... מה שיפה בארון הספרים היהודי זה שהוא כזה ארון גדול שאתה יכולה למצוא בו הצדקה להכל. בתוך התנך, אפילו לא בארון הרחב, לכי לירמיהו שאומר, חבר'ה, תשמעו, צריך להתפשר גם עם המציאות. יש מציאות, ומתוך המציאות בשטח עובדים. המציאות היא שאנחנו לא רוצים להיות תקועים לנצח עם 2.8 מיליון פלסטינים. אוקיי. בוא נעבור לדברים אחרים. בטח, מה שאתה תגיד לי, מה? כן, בטח. אנחנו מדברים פה. קודם כל, ראיתי שאתה עם שתי טבעות ניסויים. אחת של אבא שלך? כן, זה הורדתי, הורדתי אותה מהאצבע של אבא דקה אחרי שהוא נפטר, היינו בבית חולים, עזקתי לו את היד, ואז הורדתי, ובפנים עוד יש חריטה שלו ושל אימא, וזו הטבעת שלי ושלי היא. אז אני מסתובב עם שתיים. ואתה תמיד הולך עם שתיים. לא יכולתי שלא להבחין, כן. וזה זה פשוט מהכנסת, הסמל הזה. זה של דגל ישראל קוראים לזה. זה, כן. ואפילו התקשורת השמאלנית אמרו לי, מכירים בקיומו של הדגל. תקשורת שמאלנית, מה זה? תזכיר לי. סתם, זה מסגרת החשדנות האינסופית. כן, אני יודעת. אני מנסה להסביר, אפרופו הדיון על ההדתה, שאומרים, יש איזה מתנחלים, קבוצה של ציונות דתית, שיושבים בלילות, ואומרים, איך נזמום מזימות ונעביר את כולם על דתם? אותו דבר, אותם מתנחלים יושבים בלילות ואומרים, התקשורת, הרי יש לכם חדר, אני הייתי בתקשורת, יש חדר תת-קרקעי, שבו התקשורת יושבת וזומת מזימות. ברור, וגם מתאמת. פיתחנו פה תרבות שלמה של חשדנות. והתרבות הזאת של החשדנות, שאגב, מתחילה מלמעלה. אני כאילו... כשנתניהו אמר, הערבים נוערים באוטובוסים של עמותות השמאל, לא היה אמור להפריע לי. אני לא ערבי ואני לא שמאלני. מפריע לי כי זה תרבות של חשדנות והסתה ופילוג ושסע. אני גם מציע שתפסיק להגיד, אני לא שמאלני, כאילו זו כללה. אבל בוא נמשיך. לא, זה לא כללה. אני לא שמאלני, אני גם לא ימני, אני איש מרכז. אתה איש מרכז, בסדר. איש מרכז גם כתבת על זה מאמר של 10,000 מילים בשילוח. מי שמתעניין יכול לקרוא, ידע בדיוק מה אתה חושב, למה המרכז הוא הדבר, כמו שאני קוראת לזה, המרענן הרשמי של הקיץ. לך תדע. בוא נדבר קצת עליך, אוקיי? בסדר? הביאו לנו כמה תמונות, נראה את התמונות, ואז נמשיך משם בדיוק. מה יש לנו? זה יואב ואני, כשיואב הוא פה בין שנתיים או שלוש. ואתה עם שיער שחור וג'ל? אני עם שיער שחור, לא יודע, ג'ל, אגדות הג'ל הן חלק נכונות, אבל פה נראה לי יצאתי מהמקלחת. זה, אני לא זוכר מתי זה צולם, אני הייתי, היית אף צעיר מאוד. אמא של יואב ואני התגרשנו כששנינו היינו מאוד צעירים, הסתכלנו אחד על השני, תמר היא אוהבת אותה אהבה גדולה, ואמרנו, לפני שאנחנו שונאים אחד את השני, בואו נתגרש, ואמא שני היא גם חברה מאוד טובה שלי היא, כי אין כמו אויב משותף. וגידלנו יחד, ואני הייתי אבא, וזה בדור שלי פחות מקובל, שחיתל, והילד ישן אצלי 3 ימים בשבוע, ואני זוכר ש... זאת הייתה הורות משותפת בלי לעשות את זה בחוזה. בלי זה, ומפני שאנחנו מאוד, הקשר בינינו חם, עושים חגים ביחד כל השנים, אני זוכר בערך בתקופה הזאת שלחתי את מכתב התלונה היחידי ששלחתי מעודי לרשויות, כי... בשכונה היה כאלה, הייתי הולך עם העגלה, והיה כזה ירידה, והיה כתוב לאם ולתינוק, וכתבתי מכתב עצבני לעיריית תל אביב, שאני אבא וגם אני הולך עם העגלה, ואני לא מבין למה לא כתוב. אבל זה לא שונה. לא שונה, לא נשאר שונה. לאם ולתינוק. בוא נמשיך. מה התמונה? זה בר מצווה. זה הבר מצווה, זה, הנה, בבקשה, זה עוד לפידים עם כיפה וטלית. זה הבר מצווה של... לך עשו בר מצווה? בטח, אני עשיתי בר מצווה אצל הרב אנסבכר בבן יהודה.
למדנו פרשת חיי שרה, ראיתי שביבי לא מזמן הקריא אותה בממשלה. בישיבת הממשלה האחרונה. אז זה הפרשה שלי, פרשת חיי שרה. אתה עוד זוכר מזה משהו? אני יודע לשיר את ברכו את אדוני. נו, תשיר. אני לא אשיר לך עכשיו. למה? כי אני לא אשיר. קח קצת מים ותשיר לנו. היה לי כבר קריירה שלמה לפני הפוליטיקה שבה נהגתי לעשות אידיוט מעצמי, החלטתי לא לסחוב את זה הלאה. להגיד את ההפטרה זה אידיוט. בואו נמשיך את התמונה הבאה. איזה תמונה יפה. זו אני ואני. כן, זה לא נורא מזמן. אני כבר, אני לא זוכר איפה זו צולה. אז גם אתה, אם תהיה ראש ממשלה, אז תדגים פוטוגניות מושלמת אם אני אהיה ראש הממשלה, תהיה פה מפולת אינסופית של צילומי זוג יונים שלי ושלי. אתם לא תעמדו בזה. שתעלו במטוס יד ביד? הכל יד. אני שאנחנו לא הולכים יד ביד. היא תיסע איתך לכל מקום? לא, אני לא חושב שזה... אני מניחה שהיא באמת תמשיך לעבוד. לי תמשיך. היא באמת נורא חרוץ, מטבעה. כן, אוקיי, בסדר. זה עכשיו, זה שם הצילום שלי איתך. נו, זה נחמד, מה רע? זה במחנה הריכוז מאוטהאוזן. זו אחותי, דוקטור מירב רוט. אנחנו נסענו, מצאו את המסמכים המקוריים של ההשמדה של סבא שלנו. מאוטהאוזן היה מחנה עבודה, לא מחנה השמדה רגיל, אבל היה בו תא גזים אחד שבו סבא נספה. עמדנו בתוכו, זה אנחנו מצולמים במחנה, אבל עמדתי בתוכו ופיזית ידעתי, אני לא בן אדם מיסטי, אבל ידעתי, הרגשתי איך סבא שרט את הדלת עד שמת. כי היה לו ילד בחוץ, הוא ידע שיש לו ילד איפשהו, והיה לו ילד בחוץ, והוא רצה להגיע לילד שלו, הוא הבטיח לו שהוא יחזור, ולא חזר. ועמדתי שם, זה מסוג הדברים האלה, שאתה נזכר למה יש מדינה ליהודים. כי אנחנו עוד פעם לא יובילו אותנו לשום מקום. כן, אתה בטח אבל מצטער יחד עם זאת על השימוש בשמות שנכנסתם על כך, שהשתמשתם בשמות של ניצולי שואה. כן, זה הדבר נורא והיום. יש עתיד עשתה טעות. הטעות איומה, בושה וחרפה לנו. באמת, אם מישהו לקח, אומנם בתום לב, אבל בתום לב מה זה עוזר לי? זה מה שאמרתי, מה עוזר לי התום לב שלכם? ולא משתמשים ברשימות של, זה רשימות של איזה ארגון פרטי, זה לא רשימות ממשלתיות. תמונה האחרונה שיש לנו לדעתי? זה נורא, זה חנכנו פה את גן שנקרא הצל של יואב, מי שעומד לידי זה יואב. הבן האמצעי. האום שישב על הכתפיים בתמונה הראשונה, כמו שאת רואה, גדל יפה וגידל זקן. ואני כשהוא היה ילד כתבתי לו ספר ילדים בשם הצל של יואב, שהיה מאוד הצליח בזמנו, ועשו, בחולון עושים גני נושאים לפי ספרי ילדים, אז יש לי את הכבוד, שיש גם לאה גולדברג ואחרים, אז זה בגן הצל של יואב אשר בחולון. וכמובן אי אפשר לא לדבר על הבת יעל, הבת האמצעית, שאתה בזמנו... לא, הבת הקטנה, יעל הבת הקטנה, סליחה. שהיא, חשפתם לפני מספר שנים, שהיא גם אוטיסטית, ברמת תפקוד מאוד נמוכה. לא מאוד נמוכה. מבחינתי, כן. אני יודע לתקשר איתה, אנחנו לא מדברים כי היא לא מדברת, אבל אני יודע לתקשר איתה. מעולם לא קרה לך אבא? היא יודעת לה, אם עושים איתה מאמץ טכני, אבל לא באופן ספונטני. אבל אין לנו שום בעיה. מדאיג אותך שמה יקרה אחרי שלא תהיה פה? או שיש לך הסדר עם הילדים, עם האחים שלה? שלעד הם יטפלו בה. יש הסדר עם האחים. ויש, אני שמתי על שולחן הכנסת את חוק האוטיסטי. בדיוק בגלל זה. כי את יודעת מה? משפחת לפיד תסתדר. אני אמרתי לאחים שלה מהיום שהם נולדו, אמרתי, חבר'ה, אתם תאלצו לעבוד, אנחנו, הג'וב שלנו בעולם זה שלדאוג לעתידה של יעלי, והעתידה של יעלי מסודר על חשבונם, והם חיים עם זה ממש בשלום, והם יטפלו בתמיד, כי אנחנו במשפחה שמחויבים זה לזה. אבל לא כל אחד יכול להרשות זה לעצמו. אני שמתי על שולחן הכנסת את חוק האוטיסטים בדיוק בשביל זה. אני אמרתי, כשנעמתי על זה בכנסת, אמרתי, אני פה בשביל להיות כל לבת שלי, כי זה התפקיד שלי, להיות כל אלה שאין להם כל. צריך לכל, כמובן שהממשלה הזאת, שיש לה כסף לחלק בהסכמים קואליציונים אחד לשני, כמו ככה, מיליארדים על מיליארדים. ו-30-40 מיליון לחברי כנסת סתם. ישבו שם, כן, לזה אין להם כסף. תוקעים לנו את החוק, בושה. שמדינה לא מסוגלת לטפל. תוקעים לנו את החוק הזה כבר שנה. אבל אנחנו לקראת סיום, אז אני רוצה לעשות איתך משחק אסוציאציות קצר. 100%. בוקר או לילה? לילה. איש לילה אתה? הולך לישון מאוחר, כמה מאוחר? כמה מוקדם, אבל לא כמה מוקדם. אני ישן מעט. הנה, משהו משותף עם אהוד ברק. בשר או עוגה? בשר. בשר? כן. כזה, על האש. טבעונות זה לא אתה. אני לא מאוד. לא, ממש לא. חופשה בארץ או חופשה בחול? בחול, כי אני רוצה להסביר, אני מאוד אוהב ויפה, רק בארץ בסוף זה לא היה חופשה, כי אני יוצר בתחנת דלק, אני בסוף מוצא את עצמי, לא בגללה, מציק לאנשים ומשכנע אותם להצביע יש עתיד, המתדלק, אז זה לא באמת חופשה. ואם תוכל להגיד לי, נגמר לנו הזמן, צועקים לי באוזנייה, מה יש לליאור שליין נגדך?
למה הוא תוקף לא אותך כל כך? זה בסדר גמור. הוא קומיקאי, וקומיקאים עושים את העבודה שהוא יעשה את העבודה שלו, אני אעשה את העבודה שלי. אני מכיר את ליאור הרבה שנים, הוא בחור נחמד, הכל בסדר. אומרים שלום אחד לשני? בטח בחור? זה שלא. ראיתי אותו לא מזמן באיזה בית קפה ואמרתי בטח שלום. בטח כמו שבגלל החינוך הפולני, אתם גם תופכים אחד לשני על השכם, כן, אומרים, אהלן, היית נהדר וכולי. הכל בסדר. מה, אני אתחיל לריב עכשיו עם קומיקאים, יש לי חסר לי מי לריב, אני אריב עם נתניהו והוא יריב עם בבחירות הבאות, מתי יהיו הבחירות הבאות? אני לא יודע. ההנחה, המערכת הפוליטית כולה מתנהלת כאילו זה יהיה בסוף השנה הזאת, אולי ייקח עוד כמה חודשים, לא יותר מזה בעיניי. אבל זה הולך לקראת כן. זה. אוקיי. אני ממש מודה לך שבאת, מאחלת לך בהצלחה. תודה רבה. ותודה רבה לכם שהייתם איתנו. עד כאן חיידק פוליטי לפעם, להתראות בשבוע הבא באותו מקום ובאותה שעה. חתכו לנו את האסוציאציות באמצע. לא נורא. רציתי, היו לי עוד כמה דברים, אבל... לשידור הבא, תשמרי לשידור הבא. כן, כן, יהיה לנו. עוד נכונו לנו מעללים. עוד נתראיין ונראיין. נתגעגע קצת לטלוויזיה או שלא?